מזל טוב, הגענו לנושא האחרון בקורס. הפעם נעסוק בנושא מאוד קליל, או ליתר דיוק במצב הצבירה הכי קליל, הגז. כמו שאתם בטח זוכרים, מצב הצבירה של החומר תלוי בחוזק הקשרים בין המולקולות. במצב מוצק, המולקולות או האטומים קשורים זה לזה בקשר חזק, שלא מאפשר להם כמעט להיפרד אחד מהשני, ואפילו לא לזוז אחד על פני השני. לכן למצב מוצק יש צורה מוגדרת. במצב נוזל, הקשרים בין המולקולות או האטומים של החומר חלשים יותר, ולכן מתאפשרת תנועה של החלקיקים אחד על פני השני. אבל במצב גז, הקשרים בין המולקולות או האטומים חלשים מאוד, והם נפרדים לחלוטין אחד מהשני. חלקיקי הגז נעים כל הזמן בצורה אקראית. לכן גם אם נשים גז בפינה אחת של כלי גדול, תנועת המולקולות תוביל לכך שלאחר זמן הגז ימלא את כל נפח הכלי בריכוז שווה. לתופעה הזאת קוראים דיפוזיה. בגלל תכונת הדיפוזיה, הנפח של הגז אינו קבוע. קחו לדוגמה בלון מלא אוויר. אפשר למעוך את הבלון ולהקטין את הנפח שלו. מה יקרה אם נקטין את נפח הבלון בלי להוציא ממנו את האוויר? הלחץ על דפנות הבלון יגדל. אם כך, מהו הלחץ הזה? לחץ של גז הוא הכוח שהגז מפעיל על דפנות הכלי בו הוא נמצא. את הלחץ הזה אפשר לבטא ולמדוד בצורה מתמטית. אז איך מודדים לחץ? יחידת הלחץ התקנית היא 1 פסקל. זהו הלחץ שיוצר כוח של 1 ניוטון על מטר רבוע אחד. יחידות מידה נפוצות אחרות ללחץ הן אטמוספירה אחת, שהיא הלחץ של האוויר בגובה פני הים, ובר, יחידה קרובה מאוד לאטמוספירה, שהשימוש בה נפוץ במטאורולוגיה. בר שווה ל-100,000 פסקל. אז בפעם הבאה שאתם מרגישים את הרוח נושבת, תדעו שזה בעצם דיפוזיה של חלקיקי גז, מאזור עם לחץ גבוה לאזור עם לחץ נמוך. אבל לא באנו לדבר על מזג האוויר, אלא על כימיה. ראינו שאם נפח הגז יורד, הלחץ עולה ולהפך. ומה קורה לגז אם מחממים אותו? אם נחמם את הגז בבלון, נפח הגז יגדל, וגם הלחץ על דפנות הבלון יעלה. כל התופעות שתיארנו מבוססות על ניסויים מפורסמים שביצעו מדענים על הגז. ויש משוואה אחת שקושרת את כל התופעות האלה ביחד. היא נקראת משוואת הגזים האידיאליים. היא מסבירה את הקשר בין 4 המשתנים, לחץ, נפח, מספר מולים וטמפרטורה, בעזרת R, קבוע שנקרא קבוע הגזים. למשל, כשמנפחים בלון, מגדילים את מספר המולים של גז בבלון, והתוצאה על פי המשוואה, נפח הבלון והלחץ על דפנות הבלון יגדלו. דרך המשוואה אפשר להסביר את כל התופעות שתיארנו קודם. בכלי סגור ובטמפרטורה קבועה, צד ימין של המשוואה נשאר ללא שינוי, ולכן גם המכפלה של P ו-V תהיה קבועה. אם נפח הכלי קטן, הלחץ חייב לעלות. אז אנחנו כבר מכירים את כל המשתנים במשוואה. הלחץ, הנפח, כמות המולים והטמפרטורה. בואו נדבר על החלק הקבוע, קבוע הגזים R. אפשר להביע את קבוע הגזים בכמה דרכים, בהתאם ליחידות בהן אנו משתמשים. אם אנחנו מודדים לחץ באטמוספירות וטמפרטורה מוחלטת במעלות קלווין, הקבוע הוא 0.082 ליטר כפול אטמוספירה חלקי קווין כפול מול. חשוב לזכור שבנוסחאות מדעיות נשתמש תמיד בטמפרטורה המוחלטת, כלומר בסולם קלווין, ולא בסולמות פופולריים אחרים. בואו נתרגל את השימוש במשוואה. במסגרת מחקר על השפעת חנקן חד-חמצני על גוף האדם, נאספה דגימת גז במכל בנפח 250 מיליליטר ב-19.5 מעלות צלסיוס. נמדד בכלי לחץ של 0.24 אטמוספירות. מהי כמות המולים שמכילה דגימת הגז? כדי למצוא את כמות המולים, נשתמש במשוואת הגזים. נבודד את כמות המולים. אנחנו יודעים כבר את הנפח והלחץ של הגז. גם הטמפרטורה נתונה, אבל ביחידות של צלסיוס. 19.5 מעלות צלסיוס שוות ל-292.65 מעלות קלווין.
נציב את קבוע הגזים לפי היחידות הנתונות ונקבל את כמות המולים. תגובות רבות בכימיה מתרחשות כשלפחות חלק מהמגיבים או התוצרים במצב צבירה גזי. כמו שלמדנו בשיעורים הקודמים, כדי לשמור על סטוכיומטריית התגובה, יש לחשב את כמות המולים של הגז. את הכמות אפשר למצוא בעזרת משוואת הגזים האידיאליים. בואו נתרגל שאלה קצת יותר ארוכה, הקשורה לתגובה כימית שמזיקה למבנים שמכילים ברזל, והיא כמובן החלודה. תהליך ההחלדה הוא חמצון של ברזל שמתואר בתגובה הכימית הבאה. מה נפח החמצן שדרוש על מנת להחליד 350 גרם של ברזל בלחץ של אטמוספירה אחת ובטמפרטורת החדר 25 מעלות צלסיוס? כדי למצוא כמה חמצן דרוש לנו, צריכים קודם להמיר את מסת הברזל למולים. כעת נמצא את כמות המולים של החמצן, לפי היחס הסטוכיומטרי במשוואת התגובה. אז כמות החמצן היא 4.7 מולים. מה נפח הגז? נבודד את הנפח במשוואת הגזים האידיאליים. נמיר את הטמפרטורה מצלזיוס לקלווין, נציב במשוואה את המשתנים ואת קבוע הגזים, ומכאן זו כבר אלגברה פשוטה. בואו נסכם. ראינו שלכל גז בכלי בעל נפח קבוע יש לחץ שתלוי בטמפרטורה ובמספר המולים על פי משוואת הגזים. אבל איך נחשב את הלחץ כשמערבבים כמה גזים שונים? גם אם נערבב שני גזים שונים, הלחץ של כל גז לא ישתנה ויישאר קבוע על פי אותה משוואה. הלחץ של כל גז בנפרד נקרא הלחץ החלקי. סכום הלחצים החלקיים הוא הלחץ הכולל. למשל, באטמוספירה שלנו, הלחץ החלקי של גז החנקן הוא בקירוב 0.8 אטמוספירות. הלחץ החלקי של גז החמצן הוא בקירוב 0.2 אטמוספירות. ולכן הלחץ הכולל שווה בקירוב 1 אטמוספירה. הכלל הזה נקרא חוק דלטון. הלחץ הכללי בכלי שווה לסכום הלחצים החלקיים. בפרק זה עסקנו בתגובות כימיות המתרחשות בפאזה הגזית. ראינו את הקשר בין כמות החומר והטמפרטורה לבין הלחץ והנפח. הקשר בין המשתנים מוסבר דרך משוואת הגזים האידיאליים. וזה גם הזמן לסכם את הקורס כולו. פתחנו ביחד שער לעולם המופלא של החומרים והתגובות הכימיות, שהם אבני הבניין מהן עשוי העולם שמסביבנו. יש לנו עוד הרבה מה לגלות על החומרים שמסביבנו ועל התכונות שלהם, ועל כך נדבר בקורסי ההמשך. להתראות.